כל שנה, אין לי בעיה, שניפגש כל שנה ככה בכיף. שבועות חוץ מזה שזה חג מתן תורה, זה כל הביקורים, זה החגיגות, זה הלבן, זה הניקיון, זה באמת חג נקי, נעים, עם דברים טעימים. ולראות מהבוקר את כולכם צועדים עם הביקורים, עם העוגות, עם הפשטידות, עם הצלחות, עם היצירתיות בלי סוף, עושה לנו חגיגה גדולה בלב, לנו, וכמובן גם לכם. אז עוד שנייה, אני גם אגיד בתיאבון, אבל אני רוצה רק להודות לכל הצוות שלי שסידר וארגן והשתדל לא לתחום יותר מדי. חוץ מברדה שטעמה כמעט בכל... למה את מגלה? אני מגלה כי הם חברים שלי, הם חברים סודי. משפחה. משפחה, נכון. אז שוב אני אומרת לכולם בוקר נפלא, שיהיה לנו חג שמח, שככה נשמח ונהנה מכל רגע, מכל שנייה, שנהיה רק בריאים ובתיאבון לכולם. תודה על הדיירים שוב שתערכו. אתם רוצים להסתער או לא? אז לאט לאט כל אחד, קודם השולחן הזה כל אחד, אתם יודעים שיש שם מזנון מתוקים, פה מזנון מתוקים, וכל האמצע זה המתוקים, נכון? אז בתיאבון וחג שמח, לאט יש לכולם. תודה לכל הצלמים, מייק, תודה רבה על העזרה הזאת. Broadcast News Promo.